אנחנו פה לקרוא לאנשים לקחת אחריות לכם, לציבור מסביבכם, מאחוריכם בעיר, על המעשים שהצבא עושה היום, עכשיו, בלילה, היום בלילה, נכנסים כוחות בחברון לבתים ועושים, משבשים, אני מצטט את הפקודה המדויקת, שיבוש חיי השגרה בשכונה כדי ש... על מנת ליצור את תחושת הנרדפות שנדב תיאר. אם אנחנו מחפשים את הפתרון בתוך הצבא על ידי זה שאנשים ירגישו לא נוח ולא יבואו או יאנשו בדרגים הזוטרים, זה פשוט לא, ההיסטוריה האנושית מוכיחה שלא ככה משתנים דברים, ולא זה מה שיפסיק את השליטה הצבאית. גם אם דניאל כן היה הולך עד הסוף ואומר לא, אז השליטה הצבאית בחברון לא הייתה נפסקת. ואני חושב שהשאלה שאנחנו רוצים לשאול את עצמנו, כל אחד מה האחריות שלו. אז אני מחזיר בשאלה. בהמשך לשתי השאלות שנשאלו, אני רוצה לשאול את הארגון, וספציפית אותם אלה שלקחו עדויות לגבי הטבח שהתרחש בעזה. ואני גם רוצה לשאול בעצם, האם לוקחים אחריות את אותם אנשים שפעילים בארגון? מקריאה בעדויות, או בעצם אותם סיפורים שהם נטולי עובדות, נטולי שמות, תאריכים, מקומות, שרשרת פיקוד, שמות של פלסטינים, מקריאה בסיפורים האלה נראה שבוודאי נעשו פשעים, וחלק לא מבוטל מהם גם פשעי מלחמה עשויים להיות. אני רוצה לדעת למה אתם בוחרים להעלים את העדויות, לחסות על אותם פשעים, ואפילו לטשטש את העובדות, ומדוע אתם לא הולכים לרשויות. וסליחה, אני אוסיף, במידה ותגידו שאם לא תשתפו פעולה עם הגנה על אותם פושעים, לא תקבלו עדויות נוספות, זה לא טיעון שתופס. זאת אומרת, אתם עצמכם לוקחים חלק בפשע הזה. טוב, רק להסביר את העמדה של שוברים שיקה, וגם כדי שזה לא יהיה ככה אחורה קדימה, לגבי עזה, אבל אני חושב שלגבי בכלל, גם לגבי חברון. קודם כל פשע מלחמה, וגם השיח הספציפי הזה הוא שיח משפטי. תודה. הוא שיח משפטי. כלומר, פשע מלחמה זה לא משהו שאזרח מחליט, זה משהו שהרשויות מחליטות. שוברים שיקה בחרו בקו שהוא קו שאנחנו יודעים שהוא שנוי במחלוקת, ואנחנו מודעים לבעיות שלו, שאנחנו פועלים כארגון עיתונאי, גם ברמה הטכנית. יש לנו סטטוס עיתונאי, זה אומר שחיילים למשל אסור להם לדבר איתנו, כי אסור להם לדבר עם עיתונאים, אז הם עוברים על עוד עבירה כשחיילים, כשפונים אלינו, וכשהם חושפים את עצמם הם עוברים על העבירה הזאת גם. סורי. עם זאת, קיבלנו החלטה שהפעילות הפוליטית שלנו, ובהחלט אנחנו רואים בשורים שיקה פעילות פוליטית, הפעילות הפוליטית שלנו כפעילות ידוע היא פעילות עיתונאית. וכשם שאפשר לשאול, נגיד, כל עיתונאי אם הוא לא שותף לפשע בזה שהוא לוקח עדות ממקור מדיני בכיר, או עדות ממקור ביטחוני בכיר, הרי אם הוא מדבר, כל עיתונאי שמדבר עם מישהו עלום שם, הוא בעצם שותף לפשע. אנחנו קיבלנו החלטה שזה הדרך הכי טובה להעביר את האינפורמציה החוצה, אבל לתשובה הזאת יש חלק שנייה, כי אנחנו צריכים להסביר למה קיבלנו את ההחלטה הזאת. אנחנו, ושוב, זה מבחינת הראייה הפוליטית שלנו, שאנחנו מבינים שחולקים עליה, לא יודעים על איזה רשות מדובר כשאומרים את הדבר הזה. כלומר, למשל, יש פה אנשים שיושבים על הבמה, מעידים על עצמם, כל אחד, אם מצח היה רוצה לשבת פה, הוא היה יושב פה, אם המדינה הייתה רוצה לשבת פה, היא הייתה יושבת פה, היא לא רוצה לשבת פה. כי הם מבינים שבעצם לשפוט אותנו זה לשפוט את עצמם, זה לשפוט את המערכת. אז זה הרשות הישראלית. הרשות הבינלאומית, קודם כל אנחנו לא רואים בזה איזשהו משהו בהכרח חיובי, כלומר, זה לא חיובי ולא שלילי, זה פשוט לצאת החוצה מהארץ, אבל גם שם אין איזשהו מקום טכני שאפשר לבוא, זה לא כאילו שהבית משפט בהאג יושב ואומר, אם רק היה לנו את העדויות האלה של שוברים שתיקה, היינו תופרים את הסיפור מכל הכי, כלומר, טכנית אין כל כך מה לעשות עם ה... זה כאילו נשמע כמו איזשהו טענה מאוד עניינית, עד שמתחילים לפרק אותה, וטכנית אין יותר מדי מה לעשות בזירה המשפטית.
מה גם שאנחנו יודעים שבזירה המשפטית היו הרבה ניסיונות, ומבחינה פוליטית, לתפיסתנו הפוליטית, הם נכשלו. ולכן התפיסה שלנו. עכשיו, אנחנו מודעים לבעיות האלה, אני גם רוצה להגיד לגבי הדברים שנאמרו, זה שחיילים, וזה נכון עולמית, חיילים זוטרים, יש להם פחות אחריות פלילית ממפקדים, יש לנו אחריות פלילית. האנשים האלה ספציפית, הם גם חושפים את זה, ועל זה שהם חושפים את זה, הם יודעים את זה, והם גם מבינים את זה, אנחנו מבינים את זה יום-יום. כל האנשים שיושבים שיקה, שהם מדברים באופן גלוי, אנחנו מבינים שיש לנו אחריות פלילית. וחלקנו, אני יכול להעיד על עצמי, אני אשמח אם יבואו לשפוט אותי. אני חושב שחשוב להאמר. בקיצור, כשתבנה את האוטוריטה שתשפוט אותי, אני גם בא, עם מיכאל. באמת, אני אומר את זה כאילו בחצי הומור, אבל על פי הדין הבינלאומי, על פי ערכי המוסר שלי, ביצעתי פשעים, ואני אשמח שהמציאות הפוליטית תאפשר לי לשלם עליהם את המחיר, זה לא רלוונטי היום.